הנס של חנוכה היה שמצאו קט שמן קטן מתחת למזבח במקום שלא היה אמור להיות שם קט שמן, והוא הוטמן שם כמה מאות שנים לפני שהחשמונים מצאו אותו. רבי נתן בספר ליקוטי הלכות אומר, כל מאורע בחיינו ובעולם יש לו רמזים ומרמז על דברים רוחניים. על מה מרמז הקט שמן הקטן שנמצא מתחת למזבח? אומר רבי נתן, זה מרמז שגם אם חלילה יהודי ירד, גם אם חלילה יהודי ירד ועובר עליו עכשיו אין סוף בלבולים ומבולבל בכל הכיוונים, כל העולם הזה מבלבל אותו בכל מיני בחינות, לכל יהודי תמיד נשאר בנשמה קט שמן אחד שבו כל הצמיחה של האדם. בחנוכה זה זמן שמסוגל למצוא את הקט שמן הפרטי של כל אחד מאיתנו. זה הנקודה של האור האלוקי בתוך הלב שלנו שלעולם לא הולך לאיבוד. ברגע שמתנוצץ האור הזה, איפה שאדם נמצא, שם הוא רואה ניסים ונפלאות. אנחנו בחנוכה צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא, בורא עולם, תגלה לי את הקט שמן הפרטי שלי, את הניצוץ האלוקי שיש בתוכי, וברוך השם אנחנו רואים את זה הרבה בדור שלנו. ברגע שאדם מגלה את הניצוץ הזה, את הפח שמן הקטן, את עצם הנשמה האלוקית שבתוכנו, על ידי זה הכל מתהפך לטובה במהירות עצומה. עכשיו אנחנו בזמן של ניסים ונפלאות, אנחנו לא בזמן של הנהגה רגילה. חנוכה מסוגל להמשיך ולגלות את הניסים. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.